אנחנו נסביר משהו מעניין. את מי הוא מעניין? לא יודע, אבל נדבר עליו בכל זאת. אז עובד ככה. אותי, לכן נדבר עליו. אותי לדוגמה זה לא מעניין. למה אני מדבר עליו? לא יודע. אין לי מושג. בכל מקרה צריך לדבר על משהו, נכון? כן, ראינו את זה קודם. אז מה? אולי. אנחנו לא יודעים על מה אני רוצה לדבר? כן. אז אני רוצה להסביר איך מגיעים לאחדות. בוא נסביר את הנושא של מה זה אחד, נחדד אותו ונסביר איך מגיעים אליו. יאללה. קודם כל, אנחנו כל הזמן מדברים, זה כן משנה, לא משנה, הכל אחד, הכל טוב, לא טוב, את כל הפרספקטיבות, כל הדברים. כבר הסברתי הרבה פעמים, נסביר עוד פעם, שכל הפרספקטיבות בעולם הם לא מה שאני מדבר עליהם. זאת אומרת, מי שהצליח להגיע להבנה, שאומר, וואלה, קמתי בבוקר ולא רציתי שתבחר. עוד לא הבנת מה שאני מנסה להסביר. רוב אלא אומר, הגעתי, קמתי בבוקר, וכל מה שקרה לי רציתי. לא קשור אליי. קמתי בבוקר ושום דבר לא היה משנה. לא קשור אליי. קמתי בבוקר והכל היה טוב לי, הכל היה רע לי. היה לי גם טוב, גם רע וגם לא משנה לי. גם לא קשור אליי. לא קשור אליי בשום צורה. עכשיו, זה קשור אולי. אולי זה קשור. אני מדבר על משהו אחר. אני מדבר על מקום שזה לא קמתי בבוקר ו... קודם כל זה הלך עוד בלילה, כאילו מה, רק שקמת בבוקר, מה היה בלילה, בחלום, גם, כאילו, אני מדבר על מקום שאתה נמצא ב-24 שעות רצוף. לא, זה לא בבוקר, בפעם כאלה, כאילו, אתה רצוף, עוד 100% מחובר, תמיד עכשיו. אני מדבר על מקום שבו אתה לא יודע בכלל, אתה לא יודע שום דבר. עכשיו, מה זאת אומרת לא יודע? אתה אומר, זה טוב לי, זה לא טוב לי, זה אני רוצה, זה לא רוצה, זה משנה, זה משנה. אבל אתה לא באמת יודע מה אתה, אתה לא באמת מבין את עצמך. למקום שאתה לא מבין את עצמך, חוסר מודעות מוחלט. אין לך מודעות, שאתה אומר, רע לי, אתה לא מודע אפילו למה אמרת. אתה מבין מה. עוד שבתכלס, אותו דבר, עוד שבתכלס, תחשוב בהיגיון. הרי אם אתה לוקח שולחן, אתה תפעיל עליו את השכל, וכל פעם שאתה אומר את המילה שולחן, תנסה להבין מה זה שולחן, למה תגיע? לכלום, נכון? כי בסוף תיכנס לשולחן המשמעות שלו נגזרת מזה, וזה המשמעות שלו נגזרת מזה, וזה המשמעות שלו נגזרת מזה, אז מה דיברתי? לא יודע. אומרת, ברציונל, אם אתה תדבר על השולחן ותנסה להבין מה זה שולחן לפני שאתה אומרת על השולחן, לא תוכל לדעת מה זה שולחן. אתה לא יכול ללכת עד הסוף עם ההבנה של מה זה שולחן, בסוף אתה נעצר, כאילו הסוף הוא אינסופי. אז אתה לא יכול לדעת מה זה שולחן, כי זה עד אינסוף, ממשיך. כל הגדרה נובעת מהגדרה, כאילו למה אני רוצה את זה? כי אני רוצה משהו אחר, ולמה אני רוצה את זה? כי אני רוצה משהו אחר, ולמה אני רוצה משהו אחר? אז מה אני באמת רוצה? לא יודע, כי באמת אין התחלה. אז אם אתה נעצר איפשהו, אם אין לך שכל, למה אני רוצה? בגלל זה, ולמה את זה אני רוצה? בגלל זה, ולמה את זה? אז אם נעצרת, אז אתה כאילו יודע מה אתה רוצה. אתה אומר, הנה, אני רוצה את זה ואת זה. אבל אם אתה אומר, לא מוכן, אני עכשיו אשאל מה אני רוצה עד שאני אגיע לתשובה. אם אתה נחוש למצוא את התשובה, זה מעביר אותך לחוויה של לא יודע. כי התשובה היא במרחק אינסופי, ואם החלטת שאתה מגיע לשם, אז אתה בעצם לא שם. אז אתה בעצם לא יכול לדעת מה אתה רוצה, כי אתה לא, כי אין סוף להתחלה של הסיבות. בכל מקרה, הרעיון הוא פשוט. אני מדבר קודם כל על מקום של לא יודע בכלל. עכשיו, נחדד את הדבר, יש את האחדות המפורסמת שנקראת האחדות השקרית. יפה, מה זה אומר? מה אמרתי לך קודם? בן אדם שחושב שהכל טוב, לא יעשה שום דבר, בן אדם שחושב שהכל רע לא יעשה שום דבר, כי למה לשנות? בן אדם, דיינו, זה לא משנה. הכל טוב, למה שאני אשנה? הכל רע, למה שאני אשנה? זה לא משנה, למה שאני אשנה, נכון. אבל כל זה, זה נקרא אחדות שקרית. אחדות שקרית. מה זה אומר אחדות שקרית? שאתה יודע שזה לא משנה. שאתה יודע שזה הכל טוב, שאתה יודע שזה הכל רע. שאתה יודע את זה. אתה מבין את זה, אתה מבין שזה לא משנה. עכשיו, אם אתה מבין שזה לא משנה, אתה בעצם בצמצום, אתה בעצם מוגבל לשנות. אתה לא יכול לשנות, כי אתה חושב שזה לא משנה. אתה עדיין מצומצם. אני מדבר על מקום אחר, אני מדבר על מקום שבו אתה לא יודע שום דבר. ולא יודע שום דבר... למה אתה מוגבל? אתה לא יכול לשנות? אתה מוגבל לשנות. למה? אם אתה חושב שזה לא משנה. לא משנה. אתה מוגבל לעשות שינויים, אתה לא יכול לעשות שינויים. בן אדם שחושב שזה לא משנה, הוא לא יכול להתחבר לחוויה של שינוי. הוא לא יכול לשנות. הוא לא יכול להיות בחוויית שינוי. הוא לא יכול לכעוס, כי הוא חושב שזה לא משנה, אז איך הוא יכעס? בן אדם שחושב ששום דבר לא משנה, הוא גם כן מוגבל רגשית.
להגיד, וואלה, זה חופשי, אני לא, אתה מוגבל רגשי, אתה לא יכול להיות במגרש של משחקים. מי שחושב שזה לא משנה, לא יכול להשתתף במשחק. מי שחושב שלא משנה איזה קבוצה תנצח, זה טוב, הוא לא יכול להשתתף במשחק. מי שחושב לא משנה איזה קבוצה תנצח, זה רע, לא יכול להשתתף במשחק. מי שחושב שלא משנה אני נצח, גם לא יכול להשתתף. זאת אומרת, שגם אם הגעת למקום שאומר, אני כל כך רוחני, שכבר הבנתי שזה לא משנה מי ינצח. אז עכשיו אתה מוגבל בצורה אחרת, עכשיו אתה לא יכול להשתתף במשחק. אתם מדוקאים. כפי שהסברנו, הרבה פעמים יש גדול, קטן ושווה. שלושה סימנים, גדול, קטן, שווה. אם אתה חושב שזה יותר טוב, זה יותר טוב, ויש לך את השווה. אבל אני מדבר לא על המקום של השווה. אני מדבר על המקום שאין הבדל בין שווה לטוב לרע. שבבחינתך אתה לא מבדיל בין שווה לזה יותר טוב, לזה יותר טוב. שאתה בעצם לא יודע. אתה לא יודע להבדיל. איבדת את עולם המושגים הבסיסיים. המושגים הכי בסיסיים זה יש אין. יש אין, אין יש. יש, רוצ... יש לי רצון, אין לי רצון. אז מה אתה יודע? אתה לא יודע שום דבר. כלום. שום דבר בשום נושא. מה אתה יודע? כלום. כלום. לא מספיק לזה כלום. מה אתה מפיך להתנהג שזה לא מספיק לזה? מה זאת אומרת, אם שואלים אותי, אני לא מבין מה זאת אומרת, מה אתה יודע? אם שואלים אותך, מה אתה חושב על זה? אתה אומר את מה שאתה חושב. אבל אתה לא באמת יודע מה אמרת, אתה לא באמת יודע שאמרת, אתה לא יודע שאתה לא אמרת, אתה לא יודע שום דבר. לא יודע שום דבר, איבדת את השפיות באופן סופי. סופי. אז איך אני אביא את השאלה? לא יודע. מה שאתה רוצה, לא יודע, לא יודע, לא יודע. זאת אומרת, יש פה שתי פרספקטיבות. אחד, אני אתן לך מלא תשובות. אתן לך תשובות ותיאוריות, מה שאתה רוצה. מצד שני, לא יודע שום דבר. יש לך את כל מה שאתה רוצה. קח אותי לדוגמה. גם אני יכול לתת לך מיליוני תשובות על כל נושא בעניין. אני יכול לתת לך מיליוני תיאוריות. מפה, משם, משם, מפה, לפי זה, לפי זה, התחבר אותה, מצד שלישי, לפי זה, לפי זה, מה שאתה רוצה. בסופו של דבר, לא באמת יודע. לא מבין בכלל את הסיפור. מלכתחיל, אם אתה תתעמק עד הסוף, אתה בכלל לא תבין מה חשבת בכלל, אתה לא תבין. אפילו לא תדע שאתה, אפילו שום דבר לא תדע, לא תדע שום דבר, כאילו תאבד כל אחיזה, כל קשר עם המציאות המוגדרת, תאבד. כאילו תחזור בעצם לבסיס, תפסיק לדעת, תפסיק להיות. עכשיו, זה היה כדי לחדד שאם אתה חושב שהכל טוב, או אתה חושב שהכל רע, או אתה חושב שהכל לא משנה, או הכל אחד, או מה שזה לא עושה, אתה עדיין בצמצום, אתה עדיין במגבלה. אני מדבר על הלא יודע כלום. עוד פעם, יש שני רבדים. יש את הרובד של הלא יודע כלום, ויש את הרובד של יודע, עושה, משנה, לא משנה, כן רוצה, לא רוצה. זאת אומרת, הלא משנה והטוב והרע, גם הם פרספקטיבות בתוך הלא יודע. הלא יודע הוא המקיף הכי גדול. בסדר? הלא יודע. אבל גם הלא יודע הוא מוגבל. כי גם הלא יודע אתה מוגבל מהיודע. זאת אומרת, אני לא יודע. שאני אענה לך, אתה צודק, נכון. אתה צודק, נכון. לא יודע. זה מוגבל מיודע. גם נכון. אבל זה מאוד פשוט. אם אתה יודע שאתה לא יודע, אז אתה אותו מוגבל. נגיד, אם אתה אומר... אם אתה אם בן אדם נגיד אומר, אני לא אומר שום דבר עד שאני לא יודע בוודאות על מה אני מדבר. אז הוא חושב, רגע, מה זה שולחן? לא יודע. אוקיי, אתה לא יכול להגיד את המילה שולחן, כי אני לא יודע מה זה. נראית, הוא יודע שהוא לא יודע, ולכן הוא לא מדבר. אבל אם הוא לא יודע כלום, הוא לא יודע, הוא לא יודע בכלל, לא יודע, לא יודע, לא יודע. אין לזה ההפך. לא יודע. מה שאתה רוצה, לא יודע. לא יודע, לא יודע. עכשיו אתה יכול לדבר על השולחן. זה מצב היפותטי, וזה לא השאיפה שלנו. אני יכול לדמות את זה, אבל... זה מצב תיאורטי, לא איזה שאיפה. זה מצב תיאורטי, היפותטי, בדיוני, דמיוני, שעכשיו אני אסביר לך גם איך מגיעים אליו, אם תרצי. אני אסביר, עכשיו. אני לא יודע על זה, הוא בעצם למה אנחנו רוצים להגיע? למה הוא מקיף? את האמת? לא יודע. עכשיו אני אסביר לך, עכשיו אני אסביר לך, כי תכלס, מה זה משנה? לא משנה, כמה... מה שיגיד לך, צריך להיות שזה שאלה. טוב, אני אסביר. אם אגיד לך למה, כל הסיבה שאני אתן לך זה למה זה... לא, זה יותר טוב כאילו? זה הכי גרוע. יכול להיות שזה הכי גרוע. זה נשמע לי נורא. תקשיבי, זה לא נשמע לך נורא, זה נורא. אבל המצב כל כך נורא, שאת רוצה את הנורא הזה. אם תבדקי בתוכך מה את באמת רוצה? לא יודעת. תראי שאת רוצה להיות במקום שלא יהיה לך חסר שום דבר. תראי, אם את יודעת משהו, את חובה חיסרון, זה את מבינה? אבל אם אני יודע לעד שאת קיימת. תקשיבי, שלא, לא יודעת שאת קיימת. נעשה את ההיפוך. אם את יודעת שיש שולחן, בעצם חובה שיש משהו שהוא לא את. אם את יודעת שיש לך כסף, את בעצם לא רוצה להיות בלי כסף. את יודעת שאין לך, אתה רוצה אם. אם את יודעת...
כדי לצאת מהלופ הזה, רק לא לדעת. או שאני אדע הכל בבת אחת, כאילו, אם אני גם ידע שיש לי וגם ידע שאין לי, לא יהיה לי חסר את היש לי ולא יהיה לי חסר את אין לי. או אם אני לא יודע שום דבר, גם לא יהיה חסר לי. אבל אם אני יודע חלקית, אז יש צרות. כי אני יודע שיש לי ואני יודע שאני לא רוצה. יש מלא צרות, צרות. אני יודע שאני צריך להגיע לשם. לא רוצה, לא יודע שום דבר, עזוב, לא יודע. לא יודע, לא יודע, אין שום בעיה. או שאני יודע הכל, אני יודע מראש את הכל. למה אתה בוחר בין אני לא יודע ולא אני יודע הכל? בוא נקרא לזה יודע הכל. הנה יפה, הפכנו את זה. לא שאני לא יודע, אני יודע הכל. בגלל שאני יודע הכל, אני לא יכול למכות שהוא לא יודע, כי אני יודע את כל העמדות. זה אותו דבר. בוא נתקדם לאיך אפשר להגיע למצב של לא יודע. אם את רוצה, תגדירי מה שאת רוצה, עכשיו נסביר איך להגיע לזה. לא משנה מה את רוצה, עכשיו נסביר איך להגיע לזה. איך להגיע למצב שאני יודע הכל? אם זה לא קשה לך, אז אתה... אני אסביר. זה אותו דבר. בסדר, נדבר מה שאתה רוצה. מה אתה רוצה שנדבר? רק להגיד את זה, מה שרצית להגיד, רק תגיד איך אפשר להגיע למצב שאני בוא, אני יודע הכל. טוב, אני רציתי להגיד את מה שאתה רוצה, ואחרי נגיד היפוך, ותצטי פה. טוב, אני רוצה לחדד פה פואנטה מאוד ספציפית, מאוד, מאוד נקודתית. הדרך לצאת מהשכל, הדרך לצאת מהשיפוטיות המוגדרת, הדרך להגיע מבחינתי, אפילו בוא נדבר על זה, הדרך להגיע ללא משנה. איך אני מגיע לחווה שזה לא ישנה לי? בוא נסתפק ולא משנה לי, אוקיי? איך אני מגיע לך וזה לא משנה לי? על ידי שאתה יוצר המלחמה בין שני המשנה. אם אני אנסה לרוקן את הכוס הזאת ב-100% ולמלא אותה ב-100%, הכוס תתפוצץ. אתה יכול לשים בתוך המים או יכול לרוקן אותה. אתה לא יכול גם לרוקן וגם למלא. אם יבוא עכשיו שני כוחות, אחד מנסה לרוקן, אחד מנסה למלא, אז זה ב-100%. זאת אומרת, שני מפעילים כוח אינסופי אפילו. מה יקרה? לא יהיה פה, לא יהיה לא מלא ולא לא מלא, לא יהיה כוס בכלל, תיפטר הבא, אין כוס. החלק שאומר, תראו, כרגע יש פה שני כוחות מצומצמים. הכוח שאומר אני רוצה שיהיה מלא, הוא סובל, כי זה לא מלא, הכוח שאומר אני רוצה שיהיה ריק, הוא גם סובל, כי זה לא ריק כולו. אבל אם עכשיו יבואו שני כוחות בעוצמה אינסופית ויתנו מכה אחד לשני, זה כמו נגיד בסרט שעושים ככה, כאילו אגרוף על אגרוף מי יותר חזק. אבל בוא נניח, עכשיו, הכוח הזה סופי, והכוח הזה סופי, אז הם נעצרים. אבל אם הכוח הזה יהיה אינסופי, והכוח הזה יהיה אינסופי, מה יקרה? שני הכוחות יתמזגו אחד בתוך השני.